30 חבר'ה, נורי, אפשר לעבור, בסדר. אנחנו... רגע. שלום. תסו כולם. לא ניקח מכם הרבה זמן, כי אנחנו יודעים שגם ככה אנחנו מעסיקים אתכם כל כך ביום-יום, אז לא נפריע לכם. יש פה נציגים של כל היוצרים, ובאנו לעבור לכם מסר מאוד פשוט. אנחנו מדורשים שתעמדו על זה שכל ההפקות שנקטעו בשבועיים האחרונים יוחזרו מיד ולאלתר. אנחנו דורשים שאת ה-150-200 מיליון שקל שעומדים על השולחן, הם לא ינוקו ולא יסולקו. והדבר השלישי והאחרון והכי חשוב, אתם הרגולציה. דברו בקול שקט ותחזיקו מקל גדול, כי כרגע אין מלך בישראל, ובעת ההיא כל אחד יעשה כישר בעיניו. אני מבקש מכם בשם כולם, תעשו את העבודה שלכם. איכשהו רק בישראל יוצא איזשהו מצב שהבעלים של ערוץ 2 הם גם מפרסמים שבו, ובשמונה השנים האחרונות שהם בערוץ 2 החברות שלהם נסקו ב-50-60% ברווחים, ומחיר הספוט בישראל לא עלה כבר 8 שנים. מחיר הספוטים בעולם עלה בשנים האחרונות ב-50%. אז איך זה יכול להיות שבישראל זמן האוויר נהיה יותר זול? איך זה יכול להיות? זאת ההזדמנות האחרונה שלכם לעמוד בפרץ ולהיות נושאי הדגל של התרבות במדינת ישראל ביחד איתנו ולא נגדנו. השאלה אם הם מעוניינים, אולי הם לא מעוניינים. אפשר לשאול את זה? אני לא מתמנה שאתם מעוניינים. אתם צריכים מישהו גבוה, אתם רוצים שאני אפסיק את זה? אולי מנעתם. נראה לי שזה משהו, נראה לי שזה קשור לכם ואיזה יצור. ובעלי המניות זה לי שמחזיקים את זה. איך עצרו עכשיו 8 הפקות דוקומנטריות ואתם יושבים בשקט? כאילו מה קרה? בקשת נסגרה מחלקה דוקומנטרית ולכם לא אכפת? בחודשיים האחרונים אני מקבל עשרות טלפונים של אנשים שאין להם פרנסה, שאין להם איך לפרנס את עצמם, ובשורה התחתונה כל הנתונים פה ידועים, הם עושים על השולחן. מה שמעניין אותי בשורה התחתונה זה שאין לנו מה לאכול. אנחנו תרתי משמע נקראים בפי הזכיינים ספקים, ואנחנו יוצרים. גם צלם יוצר בתוך הסרט, גם איש קול הוא יוצר בתוך הסרט, לא רק במאי ולא רק תסריטאי. ובסופו של דבר נוצר מצב שפשוט משתמשים בנו, ירצו יאכלו, לא ירצו לא יאכלו, אנחנו את הטלוויזיה שלנו נעשה. ולא מבינים שבעצם בלעדינו אין תרבות. ערוץ 2, 15 שנה חברות אלה נמצאות ברווח, לא יכול להיות שברבעון אחד הכל מתהפך. לא יכול להיות, גם שזה ערב בחירות, גם שיש לחצים פוליטיים עליכם, כי אנחנו יודעים שאתם ערב בחירות, ואנחנו יודעים שהפוליטיקה היא לא יצא נגד טלוויזיה חודשיים לפני הבחירות. יש לכם תפקיד ציבורי ואתם צריכים לראות אותו, הם ירוויחו כסף. וערוץ 10, אם הוא נכה ולא מצליח להרוויח כסף, תסגרו אותו. אנחנו לא נסכים לזה, רבעון אחד איננו חזות הכל, ואנשים האלה צברו מספיק רווחים מהשידורים, הקימו אתרי אינטרנט בעשרות מיליוני שקלים, פתאום אין כסף. הכסף במקו. לא שמענו שום דבר בעניין הזה ממך. אנחנו לא, היינו רוצים לשמוע פעם איזו עמדה נחרצת ממך. אני אגיד לך, אני יודע שזה יותר נוח בקוקטיילים ממוזי ורטיים, אבל אני לא יכול להזמין אותך לקוקטיילים, אין לי את התקציב הזה. אני חושבת ש, סליחה, אחרי המשפט שאמרת, כן, כן, אני יודע. נעלבת? אני שואל, נעלבת? לא, אז אני אומר, בואי תשמיע את קולך. אתה אומר דבר שהוא לא אמת, שאתה רואה את משפטי המדינות. אני לא אמרתי שהיית בקוקטיילים, אמרתי שאני בטוח שאת מעדיפה להיות בקוקטיילים. אתם לא פועלים לפי החוק, בבקשה לתבוע אותי דיבה, אוקיי? אתם עוברים על החוק. מה זה ההתנסות הזאת? מה זה חבורה? מה זה צורת השיח הזאת? כאילו, את מי את בדיוק משרתת, גברת? נכנסים אנשים רציניים שעוסקים בזה כל חייהם, ואת לא מוכנה אפילו לתת תגובה, וקוראת לנו חבורה. סליחה, כל מה שאנשים האלה אומרים, קיבלת את הזכות לייצג ולדאוג לתרבות של מדינה שלמה, ובמקום זה את מתעסקת פה בסמנטיקה ובייעוץ משפטי. עוד דבר שהייתי מבקש מכם, אם הייתה לכם סבלנות, במשך שבוע, פשוט לצפות בטלוויזיה משעה 8 עד שעה 11 ותגידו לנו אם זאת טלוויזיה תרבותית שצריכה להיות כאן במדינת ישראל, משום שאנחנו חושבים שזה בדיוק ההפך, ואתם צריכים לדאוג לזה. יש משהו מוגזם, באמת, הרגש כבד מדי.